טוב לכל הצופים בתוכנית אנשים שחייבים להכיר. איתי בתוכנית אורלי שמש, מיד נגיע אליה, ובינתיים נתחיל כמו תמיד עם חמשיר השבוע של המשורר המוכשר צבי רון. דווקא בעקבות גל השריפות יש מקום לאופטימיות. גילויי התנדבות של היהודים והערבים ברוח הנפגעים ובכיבוי האש. הגפרור שהצית להבות וברשת הסית עוד ועוד, בלי מסים, שחרר קליק והצית והדליק גם את אש האחווה בלבבות. ערב טוב, אורלי שמש. היי. את יוצרת ומפתחת משחקים ערכיים לתקשורת רגשית ולתקשורת במשפחה. אני מאוד שמחה שהגעת אליי לתוכנית אנשים שחייבים להכיר. אני אשמח אם תספרי לי איך הגעת לתחום הזה. איך הגעתי לתחום? אני אמא חד-הורית לילד מקסים שנמצא פה. הוא צופה בנו בתור קהל היום בתוכנית. נכון. מה, רגע, מה אנחנו רואים פה בתמונה? אנחנו רואים את המשחק האחרון שפיתחתי אותו, אמת, בזמן של צוק איתן. כולו קרה בזמן צוק איתן בחופש הגדול ההוא. משחק לתקשורת משפחתית, משחק שהוא... בשקופית הבאה אפשר לראות את, את הלוח ואת כל את המשחק מבפנים. משחק שמבוסס... מה רואים על... כאן? בואי תגידי. רואים אני... כאן לוח וקלפים, כן. וכמה קופות. זה מבוסס על, על רביעיות ועל מונופול ועל טאק, כי יש פה כל מיני אלמנטים מכל מיני משחקים. ויש כאן, חוץ מהמשחק רביעיות שהוא המסגרת, יש פה טריקים ומשימות. טריקים של כל מיני דברים שעושים כיף לילדים, דברים כמו... דברים כמו, תחליפו את כל הקלפים ביניכם, יש לכם תור נוסף, כל מיני דברים מהסוג הזה, ומשימות. משימות ערכיות, כמו דברים כמו משימת פרגון, תגיד משהו טוב על עצמך, משהו טוב על אחד מבני המשפחה, על אחד המשתתפים. משימה של הקשבה, של כעס, זה גורם לילדים לדבר ולשתף. דרך משחק. ובצורה ככה. מאוד חיובית, משהו טוב על מי ש... זה מזכיר קצת את הרעיון של הטריק אור טריט של ההלווין, נכון? רק בשם. רק בשם, רק אבל בשם. לא בתוכן. לא. התוכן בעצם ממש מכוון לחיוביות ולתקשורת קונה במשפחה. מכוון לדבר על רגשות, לדבר על ערכים, ליצור את התקשורת הזאת במשפחה, קצת להוציא את הילדים מהמחשבים. כל המשחקים בעצם שניתן באהבה נועדו כדי להוציא את הילדים מהמחשבים, לגרום למשפחה לשבת יחד, לאחים לשבת יחד, לדבר באמת מעבר לאיך היה בגן, איך היה בבית הספר, פשוט באמת לשמוע איך היה. הקץ למסכים, בואו נתחיל באמת להיות אחד עם השני. אני לא מתיימרת להוציא את הילדים למסכים, אבל כן, חמש דקות ביום זה גם הישג מבחינתי. ומה אנחנו רואים פה? זה משחק שנקרא בתיבת אוצר, אוצרות הלב. זה בעצם תליונים עם מסרים של ערכים והעצמה אל הילדים. ערכים זה דברים כמו תודה וסליחה וכבוד ועזרה לזולת, דברים מהסוג הזה. והעצמה, חיזוקים, זה דברים כמו הצלחה וכוח רצון ועזה ואומץ, דברים מהסוג הזה, וזה מגיע בתליונים כאלה. איזה יופי. צד אחד עם מאויר וצד אחד עם איזשהו מסר כתוב, עם איזשהו... ערך בחרוזים. הנה, כאן אני למשל רואה אוצר אהבה לעצמי, היום מביט בכל הטוב שבי, במעלות, בכישרונות ובשלל התכונות, והרגיש עמוק בלב שאותי אני אוהב. איזה יופי, זה ממש מחזק, רגשית. זה מחזק, זה גורם לנו עוד פעם להסתכל על התכונות הטובות שבאנו. לעזור לילדים שלנו לראות את הדברים החיוביים שבהם. אנחנו לא מדברים על הדברים האלה מספיק. וזה דרך פשוט לדבר על זה, ואם הילד לא יודע להגיד את הדברים הטובים שבו, את המעלות שבו, את הכישרונות שבו, אז אנחנו נדע שהוא לא יודע להגיד את זה, ואנחנו נגיד לו מה אנחנו רואים בו. זה דרך לחזק אותו. יפה, אז ככה בעצם מוצאים וגם מגיעים לדברים האלה. מה אנחנו רואים פה? מה זה התיבת אוצרות הזאת? זאת תיבת האוצר שדיברנו עליה כרגע, היא פשוט סגורה. כמו שאת רואה, זה מומלץ על ידי מכון אדלר, כל המשחקים מומלצים על ידי מכון אדלר. הנה, אני בדיוק מחזיקה ביד ומתלהבת, זה כל כך חמוד, זה באמת כמו תיבת אוצרות. ויש פה בפנים, את, כמו, כמו על הדיסקיות שהראית לנו קודם, על השרשרת, את כל החיזוקים. כן. אחריות והתמדה ותודה וסליחה ושיתוף פעולה, המון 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 ערכים. הילד ככה מוציא מתוך התיבה. נורא נורא כיף להם בחלק הזה. זה באמת מצדיק את השם ניתן באהבה. רואים שזה באמת ניתן באהבה. ועכשיו אולי תספרי לנו קצת איך הגעת לזה, כי התחלנו קודם וקצת עשינו הפסקה. אז זה ניתן לי באהבה, ואני מעבירה את זה הלאה באהבה.
איך זה ניתן לך באהבה? איזה יופי. אז אני אימא חד-הורית לילד. מה שמו? שמו איתמר. איתמר. כן, וכשהוא נולד, פשוט רציתי שהוא יגדל בעולם יותר נעים, ואדיב, ומנומס. עולם יותר טוב. וזו הייתה הדרך שלי. הדברים האלה פשוט הגיעו אליי כמו מתנה. אני הייתי מעצבת גרפית. אז את גם אחראית לציורים פה? הציורים לא, יורי לער, אני לא יודעת, אבל עיצבתי את הכל מבחינה גרפית. יפה, כל העיצוב עצמו הוא באמת מוגש בצורה מאוד יפה, ואנחנו תכף נראה עוד דבר מיוחד מאוד שאת פיתחת, שזה קיר המשאלות שלי. שלי, איך שאני רואה את זה, זה מזכיר לי קצת כותל, אני רואה כזה קיר לבנים בתוך הפתקים, מה זה בדיוק? ההשראה היא מהכותל, כן, מהכותל, זה קיר משאלות, זה דרך, שוב פעם, יש כאן משאלות, אני קוראת לזה משאלות מעצימות. זה כמו בעצם לוח חזון לילדים. דרך שוב פעם לשמוע את הילדים שלנו, לשמוע ממה הם פוחדים, במה הם מתקשים, במה הם חושבים שהם צריכים או רוצים עזרה. אפילו ילדים שעוד לא כותבים, אז ברגע שההורים כותבים בשבילם את המשאלה, אז הם שומעים את המקומות שהם מתקשים בהם, את הדברים שהם חסרים להם. ובודקים אם הן מתממשות, אם הן מתממשות? אפשר לשים את זה, לפתוח את זה בעוד חודש, בעוד שבוע. איזה יופי. אז בעצם כל אחד יש לו בבית קיר משאלות אישי. נכון. הוא לא צריך להרחיק עד לירושלים, והוא יכול פשוט לשים פה את הפתקים עם המשאלות, וגם אפשר אחר כך לעשות מעקב, איך זה יתקדם, ואפשר גם לצייר ולא רק לכתוב. זה יופי של רעיון. נכון, אפשר לצייר את המשאלות. יופי של רעיון. יש שם עוד שיקופית, עוד תמונה שמראה, פה עשיתי איזושהי פעילות בזמן צוק איתן, וזה מה שהילדים כתבו, ככה דוגמאות ללוואי שיהיה שלום, שלא תהיה עוד מלחמה, ככה, יש לי סק של המון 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 משאלות מהתקופה הזאת, שפשוט הילדים, זה מה שהם כתבו. זה היה נורא יפה לראות, נורא מרגש לראות את זה. איזה יופי, הם ממש מביאים משאלות לכלל העולם, ולא רק לעצמם. כן, זה דרך בשבילם, לא להביא את הרגשות שלהם, את הפחדים, את התקוות, את המשאלות. יפה מאוד, זה באמת רעיון מקסים. מה רואים כאן? חשוב לי להגיד שכל המוצרים, זה מוצרים שהם בעצם מאוד מתאימים לגני ילדים, לבתי ספר, למטפלים, למאמנים, לא רק לתוך המשפחה. כן, זה מתאים גם למסגרות עבודה. יותר רחבות, כדי שלמשל כולם יכתבו פתקים, ואחר כך אפשר לבדוק מה הם כתבו, נכון, או דברים כאלה. נכון, אפשר לעשות פעילות אישית עם ילד אחד, או עם קבוצה קטנה של ילדים, או עם כל הגן, עם קבוצה גדולה יותר של ילדים. אנחנו נחזור להשקופית שהייתה עכשיו, של המלאך העזרה מלאכים. לזולת. כן. מה זה בדיוק? שירת המלאכים, דרכה של קלפים. קלפים גם בנושא ערכים וחיזוקים, כמו שראינו קודם, מתוצרות הלב. אז כאן זה מגיע בצורה של קלפים. מלאך האומץ, מלאך העזרה לזולת, איזשהו מסר בחרוזים שאפשר להקריא לילדים. הנה דוגמה שאפשר לקרוא. מלאך היכולת, אולי תקריא לנו, נראה מה זה אומר. מלאך היכולת, היום אתם מלאכי היכולת. היום בעצמכם אתם מאמינים ותרוצים יותר אינכם מתרצים. מסירים כל פחד או היסוס כי אין להם שום ביסוס. ביכולתכם אתם בוטחים, על עצמכם סומכים. בכל משימה מיד מבצעים. כשהיא מלאך היכולת נפעל, נרגיש ממש כמו גיבורי על. אז אנחנו מקריאים קלף כזה לילד שהוא קצת מעסס, קצת חסר ביטחון. אנחנו רוצים לדבר איתו על הדברים, אנחנו רוצים להעצים אותו, אנחנו רוצים לשמוע ממנו, ודרך זה להעצים אותו במשהו לא בטוח בעצמו. אז זה דרך לדבר על הדברים האלה. וכן לתת לו, ואז להגיד לו, אחרי שדיברנו על מלאך היכולת, להגיד לו, תלך מחר לגן או לבית הספר, וכל היום תדמיין שאתה מלאך היכולת. נתת לו פה כלי, נתת לו פה איזושהי, כמו דמיון מודרך. הוא בעצם לקח איתו את הכלי הזה החוצה. והוא יודע שהוא יכול, יש לו עכשיו את הכוח הזה, הוא קיבל את הזריקת מרץ הזאת נכון, ליכולת נכון. ולמסוגלות. זה מאוד יפה גם הטקסט, את לבד כתבת אותו? כן. יפה מאוד, מה זה למידה? בואי תספרי לנו. זו ערכת מסרים, זה כבר קלפים למבוגרים. קלפים שמשמשים לאימון ולסדנאות. אני אקריא את הקלף. כן. הוא אומר, החיים הם בית ספר גדול שבו לומדים כיצד לגדול. כל יום הוא שיעור חשוב, ואם לא נלמד הוא ישוב שוב ושוב. אז כאילו להקשיב למורים של החיים וסיימו במהרה עוד ועוד שיעורים. כשבאהבה וללא התנגדות נקבל את הלימוד, בסיפור חיינו נהפוך עוד עמוד. אז ערכת קלפים, קופסה בעצם, שהיא מלאה בברכות ומסרים חיוביים. אני רואה את זה כאן. יש פה באמת דברים יפים. אני רואה הקשבה, אומץ, הצלחה, בחירה, עזרה לזולת, ועוד ועוד ועוד. באמת המון דברים,
ומה זה אומר? כאילו אני בוחרת קלף ומה שיוצא לי זה אומר מה אני צריכה יותר לחזק או... כן, יש כל מיני... איך משחקים בזה בעצם? אפשר בערב חברים, בערב משפחה. מערבבים אותם, מה עושים איתם? מערבבים, בוחרים קלף באופן אקראי, או יוצא, לא באופן אקראי. מה שיצא יצא? מה שיצא יצא. מה שיצא אני מרוצה? נגיד, בוא נעשה ככה. מכילה. חישבו על אדם שבו פגעתם וחושו את כאבו בלבכם, בקשו ממנו סליחה ומחילה ושחררו את שניכם מכל תחושה מרירה. כשמישהו לכם אוכל, יופי אל תוך עולמכם מחלחל. זה אומר בעצם גם לדעת לקבל על עצמנו אחריות על דברים פחות נעימים, לא רק על הטוב כן, והיפה כן, והמוצלח כמו כן, שדיברנו קודם. דברים פחות נעימים, אבל שיביאו לנו, כמו שאומרת, יופי אל תוך עולמנו יחלחל. כן. כי באמת זה מראה שגם לא הכל, רק אתה חזק, אתה אחראי, אתה יכול גם, יש לך גם תפקיד בעצם, אתה צריך גם למחול אם יש מקרה כזה, ויפה מאוד. אז זו ערכה שמשמשת למבוגרים, גם לסדנאות, גם לסתם, אנשים לוקחים את זה כמתנה מאוד יפה. קופסה מלאה בברכות ומסרים חיוביים. וככה כל אחד פשוט יכול לשלוף, אולי גם את תשלפי אחד, נראה מה יצא אצלך. אדיבות. אדיבות. אבל לא נקרא את הקלף, אני רוצה כאן לדבר על, לחזור לעניינים של הילדים ולהגיד שבעצם אנחנו את המיומנויות החברתיות שלנו, את הכישורים החברתיים למדנו ברחובות. אנחנו הסתובבנו המון, שיחקנו קלס וחבל ושבע אבנים וחמש אבנים והמון המון המון משחקים. מחבואים. ולמדנו שם דרך, רבנו והשלמנו והתפשרנו וויתרנו וכעסנו והשלמנו. ודרך זה למדנו לתקשר, פשוט תקשורת. היום הילדים המון המון על המחשב, המון לבד עם עצמם. מחשבים, טלפונים, הרבה הרבה מסכים. אין לי משהו ממש נגד, אבל יש לנו קצת הצפה של הדברים האלה. וזו דרך להחזיר אותנו קצת לערכים של פעם, לזמן איכות המשפחתי של פעם. גם ללמוד על כל מיני נושאים שבעצם אולי לא נחשפים אליהם, בגלל שכל הזמן, את אומרת, אין כבר את הבילויים כמעט בחוץ של כל המשחקי חברה וחוץ, כמו שהיו באמת לדור שלי ונראה לי ולדומיי. שדרך זה לומדים תקשורת, נכון, לומדים לתקשר. נכון, לומדים את כל הדברים האלה, ופתאום עכשיו הם עם הטלפונים כולם צ'ק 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 צ'ק. אז רעיון מאוד מאוד יפה לצאת מהמסכים קצת למשהו יותר ערכי, וניתן באהבה, זה כבר נשמע משהו שהוא באמת בא לקבל אותו. ואני רואה על כל הדברים האלה שיש לך גם מומלץ על ידי מכון אדלר. כן. מה זה בדיוק אומר? שמכון אדלר עבר על כל המוצרים האלה, והוא ממליץ עליהם לתקשורת משפחתית, הוא ממליץ עליהם לעבודה אימונית, לעבודה רגשית עם ילדים. אני חושבת שמכון אדלר זה חותמת מכובדת. כן, בהחלט. מבחינתי שקיבלתי אותה. ואני יכולה להגיד שנגיד הדברים האלה, זה מתנות באמת שוות לכל נפש מבחינת המחיר שלהם. את רוצה להגיד לנו, למשל, סתם לחנוכה, לדוגמה, כמה חנוכה. כזה דבר למשל עולה? באמת, אני רק את זה רוצה לשאול. זה המוצר הכי זול, עולה 29 שקלים. אז זה באמת מחיר שהוא שווה כן. לכל כחי, זה כן, לא... כן, זה מתנה מקסימה כן. לחנוכה, ככה מיוחדת לתת לילדים, ליצור איזשהו עניין, איזה זמן משפחתי. זה גם לחזק תוצרת ישראלית. נכון. זה יפה מאוד, וגם מקורית, קטרים. ומקורית, והם חד-הורית. יש פה הרבה דברים שהייתי באמת שמחה שידעו כן. עליהם כדי... אז באמת ניתן מאהבה, ורק תגידי, באמת זה עובד, יש תוצאות, משובים, אנשים אומרים לך שזה... אני מקבלת המון המון משוב מבחוץ, כן, אנשי שמה? מקצוע, מהורים, כותבים לי באתר, יש המון תגובות, יש דף שלם של המלצות. איך מוצאים את האתר, איך קוראים לו? ניתן באהבה. ניתן באהבה. ניתן באהבה, יש גם דף יפה בפייסבוק עם המון ערך, סיפורים עם מסר ומשפטים מעצימים. לא רק פרסום. יפה, נשמע נהדר, כן. ובהצלחה גדולה, ושמחתי לארח אותך כאן, בתוכנית, אנשים שחייבים להכיר, תודה רבה. תודה, בכיף. צריכה להוריד את זה.